יופי הראל, בואו נעצור כולם, בואו נעצור כולם, כולם להסתכל על הראל, הראל בוא אליי בבקשה. לא, לא יושבים על הכדור יום. אנחנו רוצים שיהיה לו אוויר, תסתכלו בבקשה על הראל, כולם מסתכלים על הראל. רגע, אילי, אנחנו נעצור שני הראל, כי לא כולם מסתכלים. בואו בבקשה אילי. אילי תעצור, אילי תסתכל על הראל בבקשה גם, כולם מסתכלים על הראל, ירוק, ירוק. מצוין, המטרה שלנו כל הזמן, כל צד לקחת עם הירוק. בסדר, יואב? בסדר? בואו נעשה עוד קצת ירוק. אופי ירוק בבקשה. אופי, מצוין. יש נגיעות כל אחד ולעצור. מה שאנחנו עושים, שאני ומאה צועקים מספר אחד, עוצרים עם רגל על הכדור.